אז אני רוצה לקחת בערך, אני מודד, אני אוהב למדוד פשוט את האורך של השריר כשהוא פוי, בדיוק. כמו שאילן. לא, לא משנה, שנייה. רק מודד, אני אקח. אוקיי, אז אני לוקח מהקלביקולה עד למסטואיד, פלוס מינוס, מקסימום, עדיף שיהיה ארוך מדי, משל חצר מדעיות. רוב האנשים צריכים פה, ברור שלא כזה, לא כזה, אנחנו לוקחים, מחלקים אותו לשתיים, אם מישהו רוצה לעצמם סטילס, את ההדבקה, אז שאני, את ההדבקה הספית. אני עושה מאחד מהם, אני עושה וואי. כן, קטן. אז שני הראשים שלנו. כן, זה התוואי, זה עובר רק מהשני הראשים. כן, זה עובר. ואז בואו נראה מה נניח לדל צריך. בואו נסתכל על דל. הדל נמצא לפה, נכון? הוא נמדד הראש שמאלה. כמו שאתה נמצא שמאלה. נמצא לפה או לפה? יש לנו נמצא שמאלה. כן. הוא נמצא שמאלה, כלומר זה מקובץ. אתה רוצה לעשות לו... כן, מקובץ, אתה רוצה לעשות לו אינדיציה. נכון? לא. וואי? בסדר? אז אני רוצה לעשות בעצם את הכיוון ההפוך. אני רוצה כאילו למשוך מפה לפה כדי שהטייפ ילך לשם. נכון? אז סובב קצת. אז אני מתחיל באזור של ה... אני גם יכול להרגיש פשוט איפה השריר נגמר, או פשוט ללכת למאסטרואיד פרוסס. טיפה ארוך מדי אבל נוח. המאסטרואיד. ואני מטה לו את הראש טיפה הצידה. פשוט מתיחה כזאת. מדביק קודם כל את ה... אני עוד להביא את הקדמי, ואני הולך ממש... הולך על התוואי של השריר ועל הראש הקדמי שלו, בחיבור הקדמי. בסדר? ואני מביא את זה... משהו על הסטרנום בעצם. מה? משהו על הסטרנום. כן, גם ליבוד, כן. איזה מטיפון? 25. כן, 25-25, נגיד איצה. אני רוצה להביא את האחורים, אתה יכול לסובב טיפה את הראש, תעשה טיפה עוד רוטציה, ו... אני הולך גם על התוואי שלו, גם בערך 25%. אני אוהב להגיע לקליקולה, לא חובה, אבל לפחות להיות קרוב אליה. בסדר? ואיזה מנח פה היה עכשיו? עכשיו קודם מטה, ואז סובב. כלומר, הראשון, על המדיאלי, להקדמי, יותר את הים, אם רוצים יותר להעמיק, אז מסובבים טיפה רוטציה, ואז חושף לנו את הפורט. בסדר? בוא נראה, שיהיה מול המצלמה. זה לא נראה, אתה בקורס. אז היא קטעון. נו, תסתכלו, בן אדם ישר. רואים? מה, לא צריך את הצד הזה? לא צריך. טוב, אוקיי, אבל לא צריך, אבל אצלך זה גם לא... כאן, יש אנשים שהם פחף. בוא נוריד, נראה אם הוא יחזור. רגע, אני רוצה לראות לכם את ההפוך, את הסיגטציה. עכשיו יש לי את הסיגטציה. מה? שיח? כן, יש לך ראש. בוא, ככה אני צריך מדבקות קומות. בשביל הפסיליטציה, אפשר גם לעשות וואי, אבל יותר נוח לעשות שני אייסטריק קטנים. מעניין אותי שאף אחד מהם, לכן לא ביקש פציעות בפקיעה, מה זה, הכי דרך לתת לזה. מה, רוצים צבא, כתף, מה עם הטריגר? מי זה אמרתי? צבא זה מה עושים מהשערה, לא עוד דבר. כל הכל שיש לי מטופלים עם גולף, אין בו כבר איזה 15 פקולים, לא הצלחתי לעזור. קצת, בקטנה. מר, פעם באת, תרגל לי שישה, אני שלא שומע. זה הרבה מאוד השקעה בשביל. אוקיי, אנחנו עושים, אם נניח עדיין זה היה, הייתי צריך לתמוך, אז אני עושה בדיוק את הפעולה הפוכה. כן, אני מתחיל לחפש את החיבור, אותה מתיחה, אני לוקח הצידה. לא, לא, רגע, רגע, קודם את ה... הולך לכיוון המונוגריום, בסדר? פה אפשר עד 35%. אתם תראו שבדרך כלל האינדיציה, בדיוק, ואז אתה עושה את זה, אז קודם תהיה ישר, קודם תהיה ישר. עכשיו, צידה קודם, ואז סובב, צידה ועכשיו, אז כן, קצת, זה לא כמו אז, ואני לא צריך כבר קצת לגמרי, ואני הולך על התוואי, למה אז טועים? בסדר? אותו דבר, אבל הפוך. ואפשר לקרוא, כמו שאני בדל טועים, בדלת לכם פעם, שאפשר לעשות את הפסיפיקציה שלו, סליחה, מפה, בצורה כזאת, זה פסיפיקציה. כן, כן.
אז אפשר לעשות עם Y, למרות שהוא כולל מאוד מדויק על התוואי, אפשר לקחת שני I סטרק להיות יותר מדויק, כן? אותו דבר. אבל זה די. בסדר? תתרגילו את זה. אני אעשה את זה.